שלום, כל מה שרציתם לדעת על ידועים בציבור, ירושה וצוואה. מה שלומכם? כבוד גדול וזכות נפלאה לי שאתם יחד איתי ולא לשעה אחת בלבד. ועדת ירושה של לשכת עורכי הדין, מחוז מרכז, לקחה שוב סיכון גדול שהזמינה אותי להרצות לכם ועל כך תודתי. שמי אורית דרור הראל, בעלת משרד עורכי דין בתל אביב, המתמחה בתחום הירושה והמשפחה, אני בעלת ותק של למעלה מ-23 שנים, מי היה מאמין, משמשת כמגשרת, מרצה וחברה בבית הדין המשמעתי של הלשכה. ככל שתחפצו לך הרצאה בסיוע כלשהו בנושא הרצאה, אני לשירותכם תמיד. נצא לדרך, קדימה. תגידו, אתם מכירים את סיגל? כשפגשתי את סיגל, היא הייתה מרוסקת, שבר כלי. היא סיפרה לי שהיא וארז הכירו בטיולים, מכירים את זה? טיולי גרושים גרושות, לכל אחד מהם כבר הייתה צלקת מנישואים וגירושים, לכל אחד מהם היו ילדים מהסבב הקודם, והם חיפשו פאנלי במקסימום, כמו שהטיבה להתבטא המשוררת הידועה שנירר. בילו בארץ, בילו בחול, אבל החליטו במכוון לא לגור ביחד. ארז גר עם הילדים שלו בבית שלו, סיגל גר עם הילדים שלה בבית שלה, ולאחר שנה של קשר שכרו דירה גדולה, יחדו את כל הילדים, ארזו, אבל מה הם עשו? כדי לקבל הטבות של חד הורית, החוזה היה רק על שם סיגל, ומי ששילם זה היה ארז. 7 חודשים גרו ביחד, וארז, אשר שמו מעיד על יציבות, לא הצדיק את שמו, ובגיל 50 הלך לבית עולמו, לעולם שכולו דבש ושושנים, והותיר את סיגל המומה. על סיגל אחת, 2 ילדים ו3 ערכאות, בהרצאה שלנו היום. אז על מה נדבר היום? נתחיל בבסיס ונמשיך לסוגיות מרתקות ומקולפלות, כולל סכסוכי נשים. מה זה הבסיס שלנו? מי הם הידועים בציבור? סעיף 55 לחוק הירושה. מה הזכויות שלהם במקרה פטירה? מה הזכויות מעבר לזכות הירושה? נעבור לעניינים מרתקים של סכסוכים, נדבר על בית דין רבני, על דין תורה, למה חשוב לרוץ מהר לידועות בציבור, או למשפחות שיש ידועה בציבור, להגיש בקשות בערכאה הנכונה, נדבר על ירושה מדין תורה, נספר סיפורי אלף לילה ולילה בהם מעורבים בתי דין רבניים, מהעבד והאישה החוקית, נדבר על הסתלקות מעיזבון לידועים בציבור, על מזונות מן העיזבון לידועים בציבור, ונדבר על כספים מעבר לעיזבון של הנפטר או הנפטרת, מוסד לביטוח לאומי על קצבת שאירים ומענק עקב פטירה, נדבר על קצבאות פנסיה ושאירים מקופות הפנסיה והביטוחים, כלומר בתי הדין לעבודה, נעסוק בסכסוכים של קצבאות בין נשואות לידועות בציבור, ונסכם בסיכום והמלצות. למען הפוליטיקלי קורקט, ידוע כדין ידועה ולהפך, אנחנו נשוחרר מהעניין הלא נעים. אז מי הם? מי אתם הידועים בציבור? אתם אלה גם כמוני שמגיעים למסעדה ואז עושים חידון, מי מהזוגות נשוי, מי לא נשוי, שזה רק משהו שלי. אז איך נבחן מבין כל הזוגות שיושבים ביחד מי ידועים בציבור? מדוח הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שפורסם בשנת 2019, אנו למדים שמשנה לשנה מה קורה? יורד אחוז הזוגות המתחתנים, ויש עלייה מתמדת בזוגות שחיים ללא נישואים. כשהצגתי בוועדות הכנסת במטרה לקדם שוויון בדיני משפחה, שמעתי חברות כנסת רבות שאומרות, אנחנו לבנות שלנו נמליץ להיות ידועות בציבור. האמת, הייתי בשוק, נדהמתי, במקום ליישר את העקומה, לעשות שוויון בחוקים בדיני משפחה, הפתרון הוא להמליץ על ידועים בציבור. אך זו המציאות בישראל, וזוגות רבים בישראל בוחרים שלא להינשא כדת משה וישראל, כלומר בנישואים דתיים, או כי אינם יכולים, סיבות של כהן וגרושה, מסורבי חיתון וכו', ואם כי בחרו מתפיסת עולמם בשוויון ומאמינים שאם יעקפו את בתי הדין הרבניים לא יגיעו לשם לעולם. מאמינים? האם זה נכון? נבדוק בהמשך גם לידועים בציבור. אז מי זה ידועים בציבור על פי חוק הירושה? סעיף 55 לחוק הירושה אומר בצורה ברורה, איש ואישה חיים חיי משפחה במשק בית משותף, אך לא נשואים זה לזה. באמת אחד מהם, ואף אחד מהם לא היה נשוי לאחר, רואים אותו, רואים את הנשאר בחיים, כאילו המוריש ציווה לו, כאילו היו נשואים זה לזה. כל זאת כשאין צוואה. אז מה אנחנו אומרים? יש זכויות לידועים בציבור, לרשת אחד את השני. לפני 50 שנה, בשנת 1970, שנה מאוד חשובה, בית המשפט העליון בעניין נסיס נגד יוסטר,
קבע את ההלכה, מה הם היסודות להיות זוג ידוע בציבור, מה דרשו מאיתנו, מה התנאים לעמוד בהגדרה הזאת, חיי אישות של בעל ואישה, פלוס ניהול משק בית משותף. היסוד הראשון, כך אמר בית המשפט העליון, מורכב מחיים אינטימיים כמו בעל ואישה, מושתתים על אותו יחס של חיבה ואהבה, מסירות, נאמנות, שותפות גורל, הכל בנבדל מפילגשות. היסוד השני שנדרש, ניהול משק בית משותף, שלא נוצר מתוך צורך אישי או נוחות או כדאיות כספית, כלומר לא שותפים, אלא הפועל יוצא מחיי משפחה משותפים, כנהוג ומקובל בין בעל ואישה, דבקים זה בזה בקשר של קיימה. זה תמיד שירה טהורה, ההשוואה הזאת לזוגות נשואים. הגדרנו, עכשיו בואו נרסק את ההגדרות האלה על פי פסיקות בתי המשפט, אחת לאחת. בואו נשאל, חשבון בנק משותף חייבים כדי שיוכרו בציבור, כידועים בציבור? לא, לא חייבים. שיתוף קנייני בנכסים חייבים? לא, לא חייבים. חייבים לגור ביחד ולנהל משק בית משותף, או שיכולים לנהל משק בית משותף, אבל בשני בתים נפרדים. הפסיקה הכירה בידועים בציבור, גם כשגרו בשתי דירות נפרדות. אז מה כן חייב שיהיה? אני כבר לא מבינה. חייב שיש שיתוף מאמצים לקיום יומיומי. מה פרק הזמן שהזוג צריך להיות ביחסים אינטימיים כדי שיוכר שיתוף מאמצים לקיום יומיומי? 20 שנה, 10 שנים? לא, תשובה די במספר חודשים, ראו ערעור אזרחי 4305/91. ומה אם אין יחסים אינטימיים? עוד מעט תגידו לי שכל הזוגות הנשיאים פעילים כמו אריה בתקופת היחום. אתם יודעים שמלך האריות בתקופת היחום מקיים 50 פעם ביום, אתם יודעים מה. בתי המשפט הכירו בידועים בציבור גם בזוגות שלא קיימו יחסים בכלל, אבל הייתה הנמקה בפסק הדין, מה הסיבה לכך, ואם היו מגבלות פיזיות, ואם בני הזוג רבו כל הזמן, כל עוד המריבות סבירות כמו זוג נשוי, דיינו, גם בזה הכירו בתי המשפט בידועים בציבור. אז אוקיי, אז כבר יחסים אינטימיים שמנו בצד, מריבות יש, שתי דירות יש, מה קורה אם בני הזוג גרים בדירות שונות, בערים שונות? התשובה היא, לא מקום ההימצאות הפיזית של הצדדים קובעת את המשמעות של היחסים, אלא כוונותיהם והתייחסותם הרגשית והנפשית איש לרעהו. תיק עיזבון 833/81. כל פסיקה, כל מה שתרצו כדי לא לעייף אתכם עם מספרים, אתם יכולים לבקש במייל, כמובן תקבלו את הכול. אז למדנו שמדינות זרות וערים שונות ודירות שונות, ולא צריך חשבון בנק משותף, גם על זה אפשר להתגבר, וגם על יחסים מיניים אפשר להתגבר, ומה אם הדרישה בחוק שזה יהיה איש ואישה, ומה אם זה לא איש ואישה וזה אישה ואישה או איש ואיש. בתי הדין הרבניים באופן לא מפתיע מסרבים להכליל בסעיף 55 לחוק הירושה זוגות חד מיניים, ובתי המשפט האזרחיים הכירו כמובן בזכויות של חד מיניים להיכלל בגדר הסעיף. אני מפנה אתכם לערעור משפחה 3245/03, ירושת המנוח ש"ר נגד האפוטרופוס הכללי. כלומר, מה למדנו? הגדרנו יפה מאוד מה זה ידועים בציבור, ואז לקחנו הגדרה גדורה ופוררנו אותה. אנחנו למדים שזה מושג גמיש וניתן לצקת תוכן לפי הביטוי המאוד אהוב עלינו על עורכי הדין ועל השופטים, כל מקרה לנסיבותיו. בשנת 2009 היה ניסיון להטמיע שינוי במונח ידועים בציבור ולהחליף אותו בשותפות זוגית. והשותפות הזוגית היה רצון שהיא תדון לפי הכללים של דיני חוזים. הדבר הזה לא צלח, ההטמעה לא הייתה הטמעה מלאה ונשאר המונח ידועים בציבור. אני מפנה אתכם לערעור משפחה 418/1208. נחזור רגע לסיגל והסיפור שלה עם ארז ואזובי הקיר. סיגל תבעה הכרה כידועה בציבור בבית המשפט לענייני משפחה, תבעה הכרה בביטוח לאומי ותבעה זכויות בבית הדין לעבודה. למה? למה היא עשתה את כל אלה? מה הזכויות שביקשה לקבל? למה הייתה שם מלחמת עולם? נלך צעד אחר צעד. למדנו עד עכשיו כדי להיכנס לגדר ההגדרה של ידועים בציבור, אפשר להיכנס גם אם לא גרים ביחד, גם אם גרים תקופה קצרה ביחד, וגם אם אין חשבון בנק משותף. עכשיו, מה הזכויות במקרים האלה? מה הידועים בציבור יכולים לרשת? אם אין צוואה למנוח או למנוחה, כמובן
אם יש צוואה אנחנו הולכים על פי הוראות הצוואה, אבל יש לכבד את רצון המת, זה כלל בסיס. אם אין צוואה, יש לבדוק את הזכויות הידועים בציבור על פי חוק הירושה. אז סעיף 10(1) לחוק הירושה אומר, כן, הכלל הראשון, בני זוג ידועים בציבור, יורשים זה את זה. מה הם יורשים בני הזוג? סעיף 11 אומר כך, בן הזוג של המוריש נוטל את המיטלטלין, כלומר את התחולה, פלוס מכונית הנושאים השייכת לפי המקובל ולפי הנסיבות למשק הבית המשותף. הפסיקה הבהירה שמדובר בתחולה רגילה ולא חריגה, כלומר אנחנו לא מדברים על אוספים מקרי ערך, לא תמונות יקרות, לא שטיחים יקרים, גם על זה כמו שאנחנו יודעים אנשים רבים בלי סוף, אלא כל מה שהיה שימוש רגיל של משק הבית, ואם מכונית הפרארי היא המכונית נושאים שהייתה שייכת לבני הזוג בערב הפטירה, סוגיה, האם זה דבר חריג או תחולה סבירה שמתחלקת ועוברת לבן או בת הזוג. מה מעבר לזה נוטל בן או בת הזוג, מעבר לתחולה והמכונית? אז זה כמובן תלוי לפי החוק אם המוריש או המורישה השאירו ילדים. אם יש ילדים או צאצאים של הילדים או הורים, בן הזוג נוטל חצי, מיני עיזבון. אם למוריש אין ילדים או צאצאים או הורים, כלומר אחים או צאצאים או הורי הורים, 2/3, ויש סוגיה לגבי הדירה. אם הם גרו, לפי החוק, יש דרישה, שאם בני הזוג הם נשואים, 3 שנים או יותר, וגרו אותה שעה בדירה שכלולה בעיזבון, בן הזוג נוטל את כל חלקו של המוריש בדירה האמורה, ו2/3 משאר העיזבון. ומה אנחנו נעשה עם דרישת הנשואים, כשאנחנו מדברים פה על ידועים בציבור, בערעור אזרחי 714/88, אמרו, דין ידועים בציבור כדין אישה נשואה, אבל נטל ההוכחה בידועים בציבור, ונטל השכנוע להוכיח שיש להם מעמד של ידועים בציבור לפחות 3 שנים, הוא נטל גבוה ולא קל. אז גם סעיף 10, גם סעיף 11 לחוק הירושה, יש השוואה בין זכויות נשואה לידועה בציבור. אז אמרנו שלידועים בציבור יש זכויות על פי חוק הירושה, ומה מעבר לחוק הירושה? אי אפשר להתעלם כאשר מגיעים אלינו ידועים בציבור, לתת להם מידע שלם על תביעה בעניין היקף העיזבון. כלומר, אנחנו מדברים עכשיו על זכויות הנובעות מקשר האישות. כלל הבסיס, אדם יכול להוריש רק מה שיש לו. כלל בסיס שני, חוק הירושה לא פוגע, אנחנו יודעים, בזכויות ממוניות או רכושיות של בן הזוג הנותר בחיים, סעיף 148 לחוק הירושה. אם יש הסכם ממון, זכויות הידועים בציבור, קבעו לפי הסכם ממון, אבל מה קורה אם אין הסכם ממון? אם אין הסכם ממון, יש לעמוד בשני תנאים מהותיים, מקדמיים, כדי לבדוק אם לידועים בציבור או לידועה או ידוע שנותרו בחיים, יש זכויות מכוח חזקת השיתוף. מה הם התנאים? עליה לשכנע שהיא עומדת בהגדרות של ידועים בציבור לפי מה שדיברנו קודם, ולהוכיח ולשכנע שבני הזוג נהגו בשיתוף רכושי, להבדיל מהפרדה רכושית. נהגו בהפרדה רכושית, אין לה זכויות, שיתוף רכושי יש לה זכויות. מה רמת ההוכחה? כמו שדיברנו קודם, גבוהה יותר מתובנה רגילה. זה נקבע בערעור אזרחי 2724/90. אוקיי. ידועים בציבור הגדיר, או הנותר בחיים הגדיר, והצליח להוכיח שהם היו בני זוג ידועים בציבור, הצליח להוכיח שיתוף רכושי, מי שנותר בחיים זכאי למחצית הזכויות שנצברו לבני הזוג מיום תחילת הקשר ועד סופו. הזכויות האלה, אנחנו יודעים היטב, לא נכללות בעיזבונו של בן אדם. המשמעות, הצוואה לא חלה עליהם, או זכות הירושה לפי החוק לא חלה עליהם, על הידוע או ידועה בציבור להגיש תביעה בעניין היקף העיזבון. כאשר אישה ידועה בציבור או ידוע בציבור לא מקבל ייעוץ מקצועי נכון ולא מגיש תביעה אודות ההכרה לזכויות להיקף העיזבון, נגרם נזק מהותי, ואנחנו צריכים כל הזמן לדעת כאשר מישהו בא ומבקש מאיתנו להגיש בקשה לצו ירושה או לצו קיום צוואה, לעצור רגע, לתת ייעוץ מקיף, לראות מה יתרת הזכויות, ולראות האם באמת אנחנו רוצים להגיש בקשה לצו ירושה או צו קיום צוואה, לבדו או להוסיף לזה תביעה. רבים הידועים בציבור טועים וחושבים שאם יש להם הסכם ממון המבטיח הפרדה רכושית, הוא תקף גם לאחר המוות.
כי לתפיסתם או להבנתם המוטעת, בן או בת הזוג לא ירשו אותם בסיטואציה הזאת. הם אומרים לעצמם, אם אנחנו בחיים בהפרדה רכושית, אז בוודאי לא יהיו זכויות אחרי המוות. פה יש טעות קשה בהבנה, וחייבים לדייק, חייבים להסביר לזוגות הנשואים שבאים אלינו, ועושים הסכם ממון, לתת להם ייעוץ אחד מעבר. אני רוצה להפנות אתכם שלאחרונה עסקו 3 ערכאות בשאלה, של ממשק בין סעיף בהסכם ממון כזה, של זוג ידועים בציבור, שם הם קבעו שבמקרה של פטירה לא יירש בן או בת הזוג את משנהו, והאיש נפטר, והידועה הגישה תובנה לרשת אותו על פה חוק הירושה. היא באה ואמרה, הסכם ממון זה לחיים, למוות מגיע לי חצי מהזכויות כידועה בציבור, בית המשפט לענייני משפחה, כבוד השופטת תמר סנונית פורר, קבעה כי החוק עובר, כלומר, מגיע לה זכויות כידועה בציבור, ואין לכבד את הסעיף הזה בהסכם הממון. בבית המשפט המחוזי הפכו את ההחלטה, 2-1, בנימוק עיקרי של הוגנות ועוול. העניין הגיע לפתחו של בית המשפט העליון שנתן צו עיכוב ביצוע, ולאחריו ניתן פסק דין שאישר הסכם גישור בין השתיים ללא פירוט. כלומר, עד בית המשפט העליון הגיעו הצדדים, ושם הגיעו לפשרה. אני מפנה אתכם לבע"מ 7762/18, ולערעור המשפחה 11700/12/16, של סגנית הנשיא שבח, של סגן הנשיא שוחט והשופט תג'די. מרתק לקרוא את פסק דינו של כבוד סגן הנשיא שוחט, ממליצה לכם בחום. אז לאיפה הגענו עד עכשיו? הבנו שלא ידועה בציבור זכות לרשת, ועכשיו נשאלת השאלה שאנחנו משום מה מזלזלים בה ולא משקיעים בה מספיק מחשבה, והייתי רוצה שאנחנו כעורכי דין נחשוב על זה 2 דקות יותר. איפה מגישים את הבקשה לצו ירושה או צו קיום צוואה, כשיש ידועים בציבור מעורבים? והשורה התחתונה היא שפרוצדורה משליכה על מהות, ויש מרוץ סמכויות ומרוץ זמנים לידועים בציבור, ואנחנו חייבים להמליץ להם המלצה נכונה. ייעוץ נכון פה חשוב, יחסוך הרבה מאוד כסף ועוגמת נפש. כל כך הרבה פעמים שמעתי עורכי דין שמייעצים ללקוחות לגשת להוציא צו ירושה או צו קיום צוואה בבית הדין הרבני, בטענה שהאגרות שם זולות יותר וההליך שם מהיר יותר. הרבה פעמים גם כשאני מסתובבת במסדרונות של בתי הדין הרבניים, אני מחכה שעות לדיונים שלנו, אני רואה אנשים שנכנסים או משפחות שרוצות להיכנס לבית הדין שם, להוציא צו ירושה או צו קיום צוואה, ואני בודקת איתם אם מישהו הסביר להם לפי איזה דין דנים, אם נתן להם קצת איזשהו מידע, 90%, 95% אומרים לי, לא, אנחנו באנו כי זה מהיר וזול. תקשיבו, זהירות הוזהרתם, ידוע לכולנו שניתן להגיש בקשה לצו ירושה לרשם לענייני ירושה, זה ה-obvious. מטרת הגשת הבקשה הזאת היא התחלת הבירור של זהות היורשים וחלקם בעיזבון. אבל אם יש התנגדות, מה קורה? זה עובר מהרשם לענייני ירושה, לאיפה? לבית המשפט לענייני משפחה. אבל גם לבית הדין הרבני יש סמכות מקבילה לזו של הרשם לענייני ירושה, לפי סעיף 155א לחוק הירושה. אבל בהתקיים 3 תנאים מצטברים. 1, המוריש היה יהודי. 2, כל הצדדים הנוגעים בדבר, כלומר, יורשים על פי דין או זוכים על פי הצבא, יביעו בכתב הסכמה לסמכות של בית הדין, וקיימת הסכמה בין היורשים על פי דין או הזוכים על פי צבא לגבי חלוקת הרכוש. אבל, ופה אני מזהירה, אבל, בית הדין מחויב לדין תורה. כשיש התנגשות בין חוק הירושה לדין תורה, תמיד גובר דין תורה, ובענייני ידועים בציבור העניין קריטי. אז בואו רגע נבין קצת מה זה ירושה על פי דין תורה, למי שלא חשב על זה או לא שמע את זה עד היום. כבוד הרב יעקב דיכובסקי מסביר לנו שדיני ירושה נהוגים על פי דיני תורה, שונים לחלוטין מדיני ירושה על פי חוק הירושה. ואנחנו חייבים להבין את השונות הדרמטית, במיוחד אנחנו נתחיל בזוגות נשואים, ואז נבין מה הבעייתיות עם ידועים בציבור. ספר במדבר והגמרא אומרים לנו ככה, בנות ונשים על פי דין תורה לא יורשות, לא את אביהן ולא את אמם ולא את בני זוגן. אנחנו, מה שנקרא, אוויר.
כמו כן, אין שוויון בחלוקה בין הילדים, בנות לא יורשות, ובן בכור מקבל כפול מחלקו של כל בן אחר. נניח יש 3 ילדים, בת ו2 בנים, על פי דין תורה, גם בת הזוג וגם הבנות אינם יורשות, וכל בן זכר יורש. הבן הבכור אמרנו מקבל פי 2 מכל בן אחר, כלומר במקרה של 3 ילדים, הבן הבכור ירש 2/3 והבן הנוסף 1/3. זאת כל עוד מדובר על נכסים קיימים ולא עתידיים. מתי בת יורשת? רק אם אין בנים ואין צאצאים לבנים, וזו הבת היחידה, במקרה כזה היא תירש את אביה. אבל אם היה לה אח שנפטר לפני האב ויש לו צאצאים זכרים, הצאצאים הזכרים של אותו אח שנפטר ירשו ולא הבת. עכשיו לאורך השנים, בגלל שזה באמת נגיד בעדינות לא שוויוני, נוצרו תקנות חכמים כדי לנסות לאזן את העקומה. על מה מדובר? יש דבר שנקרא תקנת איסור נכסים, רווקה תירש מהעיזבון אביה נדוניה לחתונה העתידית, תודה רבה באמת. יש תקנה שאומרת שהבנים ידאגו לספק מזונות לאחיות שלא ירשו. יש דבר שנקרא שטר חצי זכר, מכירים את הבנות האלה שיש להם את הלב השבור שנותנים חצי לב, אז יש דבר שנקרא חצי שטר, כשהבת מתחתנת אביה נותן לה חצי שטר, אומר לה זה מתנה לחתונה, וזה אם לא תרשי אותי זה שטר חוב שהאחים שלך יפרעו בעתיד. ויש עניין שנקרא מזונות לאלמנה, חכמים אמרו אם האלמנה לא תתבע כתובתה בבית הדין, זה תמיד הרי לא גם וגם, היא תוכל להמשיך לגור בבית שהיא גרה עם בעלה, וגם ילדיה, זכריה, ידאגו למזונותיה. עכשיו, למה אנחנו צריכים את כל האיזונים הקטנים האלה? מה קורה פה? בבית הדין הרבני, בת יכולה לבוא ולהגיד, אני תמורת זכות הוויתור שלי, על זה שאני מסכימה לסמכות בית הדין, ואני מסכימה לדין תורה, אני רוצה פיצוי בגובה 10% ממה שהייתי מקבלת ללא זכות הוויתור, גם זה דבר שיכולים לעשות שם, אבל כל פעם שנגיע לדיון בבית הדין הרבני, בענייני חוק הירושה, בעניין של ירושות, דין תורה הוא הדין שאמרנו, כמובן שאני דיברתי על הכללים העיקריים, ולכל דבר יש חריג לחריג, וחייבים ייעוץ ספציפי לגוף המקרה, אבל בגדול, מה שהכלי שבתי הדין הרבניים יכולים לעשות, זה להשתמש באיזונים לפי דיני הקניין, כלומר להגיד לפי דין תורה אנחנו לא יכולים לתת לבת את חלקה בעיזבון, אבל אם תהיה הסכמה של כולם לתת לה לפי דיני קניין, זה אפשרי בבית הדין, וזה מה שהם עושים בדרך כלל. עכשיו בואו נבין רגע, אחרי שהסברנו בגדול על מה מדובר, מה הבעיה שאני מדברת עליה. תראו, אם מגיעים לבית הדין, משפחה שלמה, אם אישה נשואה, אנחנו לא נעסוק רגע בידיעה בציבור, נשים אותה לשנייה בצד, מסכימים לסמכות בית הדין, מסכימים לדין תורה, ומסכימים לעשות שינויים לדין תורה לפי דיני קניין, והכל peace and love, אין שום בעיה. אבל מה קורה שהם הסכימו במשפחה לסמכות השיפוט של בית הדין הרבני, אבל לא הסכימו לדין תורה? בעיה. מה קורה אז? מה קורה עם סיפורים נוגדים? בואו נספר רגע סיפורי אלף לילה ולילה, על בתי דין רבניים, על המאהבת ועל האישה החוקית, כי אנחנו רוצים גם שיהיה לנו קצת עניין. אנשים הרי שואלים אותי תמיד, איך את מתעסקת בתחום הזה של דיני משפחה וירושה? אנשים מתים, את מתעסקת במתים כל הזמן, מצחיקים אותי, כל התמימים האלה, אנחנו עוסקים במעללים שלהם, בוא נודה, אנחנו עוסקים במה שעשו לפני הפטירה, מה הם ניסו להסתיר, הרי הכל צף ועולה. אתם מכירים את סיפורי הזוועה על ההלוויה השבעה שפתאום צצה עוד אישה שמעולם לא ראתה המשפחה, או ילד שמעולם לא ידעו על קיומו? אין אדם שלא שמע על סיפור כזה, נכון? אני רוצה לספר לכם על יואב, על אשתו חמוצלה, ועל הידועה בציבור האוהבת שלו שרון. יואב היה נשוי לחמוצלה 20 שנה, הם נפרדו ללא הסדרת גט. חמוצלה אמרה לו, יואב אתה ממני לא תקבל גט. יואב ויתר, נשבר, לא נלחם, הוא אמר, מה זה משנה? את הרכוש חילקנו, אנחנו פרודים, אני חי עם אהבת חיי שרון, זה מה שחשוב לי. אמר ונפטר. חמוצלה הלכה להתייעץ עם עורך דין, הוא אמר לה, תנעלי נעלי
ספורט טובות, תרוצי מהר לבית הדין הרבני, יחד עם הילדים המשותפים שלך ושל יואב, תגישי עם הילדים בהסכמה בקשה לצו ירושה, שאת והילדים יורשים. נעלי ספורט, רצה לבית הדין הרבני, הגישה בקשה לצו ירושה. בית הדין פרסם את הבקשה למתן צו ירושה בעיתונות וברשומות כמו שצריך, ושרון הגישה התנגדות. נשאלה השאלה, למי הסמכות לדון בהתנגדות? איך בית הדין הרבני התייחס לטענה של ידועה בציבור? סביר להניח שהקביעה של בית הדין הרבני תהיה של הידועה אין סטנדינג, אין לה מעמד. והנה אנחנו רואים שאם הבקשה לצו ירושה הייתה מוגשת אצל הרשם לענייני ירושה, הייתה התנגדות מוגשת, זה היה מועבר לבית המשפט לענייני משפחה, לא הייתה בעיה, אבל בבית הדין הרבני יש בעיה. יש סיסו וצמחו, מתחיל מאבק בין האישה הנשואה לידועה בציבור, ופסיקה שונה לחלוטין בין הערכאה האזרחית לערכאה הדתית. סיפור דומה היה הבסיס להלכת משולם, בג"ץ 673/89. הידועה בציבור התייצבה בבית הדין והתנגדה לסמכות לתת צו ירושה, אמרה, אני 20 שנה איתו, ידועה בציבור, נכון? בלי נשואים, אבל מה, בית הדין יגיד שלא מגיע לי שום דבר? בית הדין האזורי בחן את מעמדה של הידועה בציבור, כנוגעת בדבר, ומה פסק? אין לך זכות ואין לך מעמד לבוא אלינו ולטעון לזכויות. הוא דחה את ההתנגדות שלה. עד בג"ץ הייתה צריכה להגיע הידועה בציבור, כדי להגן על זכויותיה, ורק בבג"ץ נפסק שבית הדין הרבני לא היה מוסמך לקבוע את מעמדה כמתנגדת, והיה על בית הדין הרבני ברגע שהוא שמע שיש ידועה בציבור שמתנגדת, למחוק את הבקשה לצו ירושה. דוגמה נוספת למרוץ הגשת בקשות, וכמה זה חשוב כשיש עניין של ידועה בציבור, אנחנו יכולים ללמוד מתמ"ש 2-0, 4-0 על 0-0, כמה אפסים, פלונית נגד האפוטרופוס הכללי. שם הילדים של המנוח רצו מהר והקדימו את הידועה בציבור. בית הדין הרבני נתן צו ירושה לטובת הילדים, התייצבה הידועה בציבור בבית הדין הרבני, והיא דרשה שבטל לצו הירושה, מה איתי, אני ידועה בציבור, יש לי זכויות, אמרו לי חוק הירושה, יש שוויון, ישבו את המעמד של הידועה בציבור לנשואה, מה קורה איתי? בית הדין אמר, את ידועה בציבור, תודה ושלום. הידועה בציבור ניגשה לבית המשפט לענייני משפחה, שפסק במקביל, בטענה שלבית הדין לא הייתה סמכות. אבל למה אנחנו צריכים את כאב הראש הזה? כשאנחנו מייצגים ידועה בציבור, תגידו לה, תלכי ראשונה, תגישי או בקשה לצו קיום צוואה, או בקשה לצו ירושה לרשם לענייני ירושה. זה יחסוך הרבה כסף, הרבה סכסוכים והגעה לבג"ץ. עכשיו בואו רגע נחשוב, דיברנו על ירושה ועל פי חוק הירושה, ובואו נדבר רגע על צוואה. מה קורה אם בצוואה המנוח והמנוחה קובעים שהידוע בציבור יירש אותי, אבל ידוע בציבור אינו נמנע עם הירושים על פי ההלכה? שמענו מה ההלכה, מה הדין הדתי. האם בית הדין לא יקיים את הצוואה? אם הוא יקיים את הצוואה, אל תיכנסו לסוגיות האלה, אל תגיעו לסיטואציות האלה בכלל. ומה קורה שיש הסכם בין יורשים בבית הדין, כשכולם פיס אליו הגיעו עם הידועה בציבור להסכם, שמחלקים את העיזבון בצורה שונה. האם להגיע לבית הדין הרבני? היה לי מקרה שהצגתי מנוח עשיר מאוד, עם זכויות עתירות בישראל ובארצות הברית, ובארצות הברית הייתה דרישה מיידית להוציא צווים בארץ, כדי לטפל שם בחברות ובמניות, ולעשות אכיפה וכו'. הלקוח שלי אמר לי מה עושים, אמרתי כמובן נאשר את ההסכם בין היורשים בבית המשפט לענייני משפחה, אבל הוא אמר לי רגע, אבל התייעצתי עם העורך דין המסחרי שלי, עורך דין מאוד מאוד ידוע, אמר לי, תקשיבי, יש לנו לחץ של זמן, רוץ לבית הדין הרבני, בוא ביום אתה מקבל אישור של ההסכם וצו. הוא אמר לי, למה את לא אומרת לי כזה דבר? אמרתי לו, אוי ואבוי, לא להגיע לבית הדין הרבני כשיש ידועה בציבור, מספיק שתהיה סימן שאלה אחד קטן, או בעיה אחת קטנה, אנחנו לא רוצים להגיע לשם. כלומר, תזכרו, דין תורה חי וקיים בבית הדין הרבני, בכל הקשור לצוות וירושות. תזכרו את זה כשיש לכם חברים ואתם נפנים בקלות לידועים בציבור לבית הדין. נעבור לנושאים מסקרנים נוספים. ידועים בציבור, מה הם הסתלקות מן הירושה יכולים,
סעיף 6א לחוק הירושה קובע שכל עוד לא חולק העיזבון, רשאי יורש להסתלק מחלקו. בעיזבון כולו, מקצתו, ממנה אנחנו יודעים. כלומר, הדבר אפשרי. האם אפשר להסתלק לטובת ידועה בציבור? כן, גם זה אפשרי. מה עם ידועה בציבור ומזונות מהעיזבון? גם מגיע לה, כמו אישה נשואה, ועד מתי ואיך זה עובד? אז כן, גם הידועה בציבור יכולה להגיש תביעה למזונות מן העיזבון, סעיף 57ג לחוק הירושה. האם פוסקים למזונות כמו שפוסקים כשנפרדים או כשמתגרשים? לא, יש כללים אחרים. תפנו לפרק ד' לחוק הירושה, שם יש את הכללים בנושא מזונות מן העיזבון. בשורה התחתונה, אם הידועה בציבור נזקקת למחייתה או להבטחת פרנסתה בעתיד, גם אם היא הודרה במפורש מצבה, היא יכולה לקבל מזונות מן העיזבון. איזה ערכאה נגיש כזה דבר? גם בעניין הזה, שימו לב, יש סמכות מקבילה, גם לבית הדין הרבני לדון במזונות מעיזבון, וגם לבית המשפט לענייני משפחה, אולם לבית הדין הרבני נדרשת הסכמה. במקרה של ידועים בציבור, לא להגיע לבית הדין הרבני. המלצה. שואלת אתכם, האם ניתן בהסכם ממון בין ידועים בציבור להתנות על החוק ולהגיד שלידועה בציבור לא תהיה זכות למזונות מעיזבון? לא. סעיף 65ב לחוק הירושה קובע הוראת צוואה שוללת ומגבילה זכות למזונות לפי פרק זה בטלה. כלומר, אל תתנו לא בהסכם ממון, לא בצוואה, על הזכות למזונות מן העיזבון שלא ידועים בציבור. נעבור לנושא מורכב, דיברנו על הזכויות של הידועים בציבור בירושה, דיברנו על הזכויות מעבר לזה לפי תביעה להיקף העיזבון, הבנו קצת על ערכאות השיפוט, איפה פרוצדורלית צריך להגיש את הבקשות המומלץ, כי הפרוצדורה קובעת מהות, כמו שאמרנו. בואו נדבר רגע על זכויות נוספות. כאשר יש פטירה של ידוע ידועה בציבור, מגיעים קצבאות ומענקים, לא מהעיזבון, ולא מכוח קשר האישות בין השניים. יש מענקים, נחלק את זה בין מענקים מהמוסד לביטוח לאומי, לבין מענקים מהקופות הפרטיות. נתחיל במוסד לביטוח לאומי, הכי כיף. המוסד לביטוח לאומי הוא בעצם חברת הביטוח הסוציאלית שלנו במדינת ישראל, והוא מטיל חובת ביטוח על כלל התושבים. אם המנוח או המנוחה שילם ביטוח לאומי לתקופה נקובה בחוק הביטוח הלאומי, הוא בוטח בביטוח שאירים. אם הזוג מוכר על ידי הביטוח לאומי כידועים בציבור, לנשאר בחיים יש זכויות. מה עושים? איך מכירים בביטוח לאומי בידועים בציבור? דרך המלך הנכונה ביותר וראויה ביותר, זה בחיי הצדדים. עם שינוי הסטטוס, על הצדדים לדווח לביטוח לאומי שהם ידועים בציבור. יש תפסים, דרך אגב יש גם חובה בביטוח לאומי לכל מי שמקבל קצבאות של חד-הוריות, של גרושות, גרושים, לדווח על שינוי הסטטוס. ואז ביטוח לאומי רושם ברשומה ואת השניים כידועים בציבור. רוב רובם, בוא נודה, של הזוגות במדינת ישראל שהם ידועים בציבור, הם לא מדווחים בפרק ב', הם לא מדווחים למוסד לביטוח לאומי על שינוי הסטטוס. למה? כי זה פוגע להם בקצבאות שלהם. וזה גורר אחרי זה צרות בעת פטירה. הדרך השנייה שביטוח לאומי יכול להכיר בידועים בציבור, וזה רוב רובם של עורכי הדין לא מכיר, לאחר הפטירה ניתן למלא טופס תביעה לביטוח לאומי שיכיר רטרואקטיבית בזוג כידועים בציבור. עליהם לעמוד בקריטריונים של משק בית משותף, מגורים משותפים, יש להגיש לתביעה הזאת בצירוף המסמכים תצהירי עדים, שהעדים, כלומר הציבור ראה אותם כידועים בציבור, יש להמציא ראיות, ארנונה, חשבון חשמל, תשלומים למשק הבית וכו', ומשלמים לביטוח לאומי קנס על אי דיווח במועד על ידועים בציבור. למה זה משתלם? כי מקבלים כספים, ברגע שביטוח לאומי מכיר בזוג גם לאחר פטירה רטרואקטיבית, במרבית המקרים משתלם גם הקנס לשלם על אי דיווח במועד, כי מקבלים קצבאות יקרות ערך. מה יקבלו אחרי הפטירה? יקבלו קצבת שאירים ומענק פטירה. מה גובה המענק פטירה הזה? הוא יכול להגיע, תקשיבו טוב,
לגובה של 36 קצבאות שאירים. זה הרבה כסף. כלומר, ההמלצה שלי, אם בן אדם בא אליכם לייעוץ, תפנו אותו למוסד לביטוח לאומי, גם אם הוא לא דווח במועד, ושיעשו להם שם את החישוב של האם שווה להם להגיש את הרטרואקטיביטי, לקבל את קצבאות השאירים, את ה-36 קצבאות, בקיזוז הכנס. עד מתי אפשר לקבל קצבת שאירים מהמל"ל? אם ניסה הזוג, מי שנותר בחיים ניסה מחדש או נהיה שוב ידוע בציבור, יש מענק נוסף של 36 קצבאות, בשתי פעימות של 18 קצבאות כל אחת. אחת מיידית עם הנישואים או ההצהרה על קשר חדש, והשנייה לאחר שנתיים של קשר, נישואין או קשר זוגי של ידועים בציבור. למה? כדי לעודד אנשים באמת לדווח במועד על קשר חדש. רק זכרו שבמוסד לביטוח לאומי אין כפל קצבאות. אוקיי, דיברנו על קצבאות בביטוח לאומי, דיברנו שיש קצבת שאירים והמענק פטירה, אבל רגע, יש עוד כספים שמגיעים פה לידועים בציבור, זה לא בזה זה נגמר. בואו נעבור לדבר על קצבאות שאירים מקרנות הפנסיה, הצוברות והלא צוברות, ועל בית הדין לעבודה. דיברנו על בית דין רבני, דיברנו על בית המשפט למשפחה, דיברנו על מוסד לביטוח לאומי, בית הדין לעבודה הגיע מעמדו. קופות הפנסיה, אתם יודעים, יש כספים משני סוגים. יש כספי תגמולים שהם כספים צבורים, והכספים בהם מיועדים למוטבים. ראו בבקשה הרצאתי הקודמת בעניין בלשכה, הרצאה מוקלטת, ששם הסברתי על המוטבים בקופות, איך משנים מוטבים, מה קורה במקרה של סתירה בין המוטבים לבין צוואות. אמרו לי שההרצאה הייתה די בסדר, כך שאני ממליצה לכם לצפות גם בה. דיברנו עכשיו על החלק של התגמולים, עכשיו, היום אנחנו לא נדבר על החלק הזה, זה בהרצאה הקודמת, נדבר על הפיצויים. הפיצויים האלה מחולקים לא למוטבים, אלא על פי תקנון של כל קופה וקופה של קופת הפנסיה או חברת הביטוח. הפנסיה שמשולמת עקב פטירת המבוטח נקראת קצבת שאירים או פנסיית שאירים. על מנת שידוע או ידועה בציבור יהיה זכאים לקצבת השאירים מהקופות האלה, הם חייבים הכרה משפטית כידועים בציבור, והליך משפטי מול הקופות בבית הדין לעבודה. עכשיו אנחנו במדינת ישראל וחייבים לדעת, רובם של הקופות יערימו כל קושי אפשרי על הידועים בציבור לקבל את הכסף. איך מסדרים את זה בראש? בחיי הזוג לדווח לקופות שהזוג הוא ידוע בציבור, ולסדר את הסטטוס ברישום בקופות שהזוג ידוע בציבור, ויש לכך, והקופות מכירות בכך, זה יחסוך הרבה כאבי ראש, אבל רוב הזוגות לא עושים את זה. ואז אחרי הפטירה צריך להגיש הליך לבית הדין לעבודה, ולתבוע את הקופות, כדי לקבל את כל הזכויות האלה בצורה מסודרת, ויש הליך שלם בבית הדין לעבודה. על פי חוק בית הדין לעבודה. גם כל יתר זכויות האלמנה או ידועה בציבור במות העובד, ויש זכויות נוספות מעבר לקצבת הפנסיה הזאת והפיצויים, יש ימי עבודה, יש ימי מחלה שמגיעים לעובד שניתן לקבל אותם, כל אלה יתבררו בבית הדין לעבודה. דיברנו על פנסיות מקרנות הפנסיה הצוברות, מה עם קרנות הפנסיה החדשות? נדבר רגע על הוותיקות, אז נדבר על החדשות. ברוב קופות הפנסיה הוותיקות, מה התנאים שידוע בציבור או ידועה בציבור צריכים לעמוד בהם כדי לקבל את הכספים? בדרך כלל, זה דרישה של מגורים של שנה רצופה אחת לפני הפטירה, לפחות, או שהם גרו ביחד והיה להם ילד משותף. יש שם דרישות נוספות שהמבוטח לא משך כספים, אבל זה לא לענייננו. מה גובה הקצבה? אם זה ידוע בציבור, מקבל 60% מהקצבה האחרונה אם המנוח היה פנסיונר, או 40% משכר העבודה אם הוא עבד בעת פטירתו. עד מתי הקצבה הזאת? תקשיבו טוב, לכל ימי חייה של הידוע או ידועה בציבור. עכשיו, מדובר בהמון כסף. אם נחזור רגע לסיפור של סיגל, היא הייתה עמומה מהפטירה של ארז, אבל באמת רק לתקופה קצרה, כי אחרי זה שיקלטה כל כך הרבה כספים שמגיעים לה, העמימות הזאת עברה מהר. היא גרה עם ארז 7 חודשים משותפים, התנהל הליך שלם בבית הדין לעבודה מול הקופות, שמאוד לא אהבו את הדרישה של 7 חודשים ורצו שנה.
למה סיגל לא ויתרה? דובר על 2.8 מיליון שקלים, אם לוקחים את הקצבה הזאת בהערכה אקטוארית לכל ימי חייה. כשאנחנו מדברים על סכומים של מיליונים, יש כסף, יש סכסוכים. והנה סיפורים של נשים ידועות בציבור, נשים נשואות וסכסוכים, כשיש מיליונים שאפשר לקבל מקופות הפנסיה בקצבאות האלה, ותבינו שהכספים האלה הם בנוסף לביטוח לאומי, כלומר זה נוסף על הקצבת שאירים שניתן לקבל בביטוח לאומי, וזה נוסף על המענק פטירה שאפשר לקבל עם ביטוח לאומי, זה סכומים גדולים מעבר לעיזבון של אותו נפטר או נפטרת שדיברנו עליו קודם. לפני פחות משנה, בג"ץ 5794/19, סטפניה קליין נגד טינטין, איזה חמוד להגיד טינטין, ואחרים, ניתן ביום 22/10/19. מה קרה שם? המנוח אזרח עובד צה"ל נפטר, ולא הייתה אישה חוקית שממנה הוא גר בנפרד, כל אלה שלא נותנות גט, וידועה בציבור. החוקית נעלה לעלי התעמלות מהירות, וקיבלה צו ירושה לטובתה ולטובת הילדים, והתעלם מהידועה בציבור. הידועה בציבור נלחמה בבית המשפט לענייני משפחה לבטל את צו הירושה ולהכיר בה כידועה בציבור, ונלחמה בבית הדין לעבודה כדי שיכיר בה כזכאית לקבל קצבת השאירים ממשרד הביטחון, שהייתה קצבה גדולה מאוד. הקצבה הזאת ניתנה בהתחלה רק לאישה חוקית, כי ביטוח לאומי, כי משרד הביטחון בא ואמר, אני לא מכיר בכלל בידועה בציבור, לא דיווח וכו'. שתי נשים, האישה החוקית אמרה, הקצבה שלי, הידועה בציבור אמרה, קצבה שלי, שתיים, רבו, בית הדין לעבודה, הגיע בית הדין לעבודה הארצי שפסק, שתיכם רבות, שתיכם זכאיות לקצבת השאירים, נחלק את זה חצי. מעניין. נעבור לבג"ץ נוסף, 9260/17, ג'ודי בן עזרא נגד בית הדין הארצי לעבודה, והסתדרות הדסה, פסק דין מדצמבר 17, המנוח, פרופסור מהדסה, היה גרוש מאישה א' וניסה לאישה ב'. אישה ב' הייתה ידועה בציבור שלו שנים ארוכות לפני פטירתו, אבל יום לפני פטירתו, כשהוא מאושפז בבית חולים, הם נישאו. למנוח הייתה צוואה, בה הוא ציווה את כל רכושו למי? לאישה הראשונה, לא לשנייה. והוא ציווה שם בצבא גם את כל הזכויות מקרנות הפנסיה שלו ומקום עבודתו. לאחר פטירתו, שתי נשים בצבא אחת, זאת אומרת הכל שלי, וזאת אומרת, סליחה, זה הכל שלי. שתי נשים הגישו לבית הדין לעבודה, תביעות לקבלת הזכויות מקרן הפנסיה ומקום העבודה בהדסה. אין בית הדין האזורי ואין בית הדין הארצי ובג"ץ, עורך דין רוברט ליכט פטרן שייצג את האישה השנייה הגיע עד בג"ץ, דחו את העתירות של הידועה בציבור, זאת שנישאה לו יום לפני פטירתו, וקבעו שהעותרת לא עונה על הגדרת אלמנת המבוטח לפי התקנון של הקצבאות, כקבוע בתקנון של קופת הפנסיה, שכן תקשיבו טוב, נישואי העותרת והמנוח לא נועדו להקים תא משפחתי, אלא הונעו משיקולים כלכליים, הם היו נישואים למראית עין שנעשו בלא כוונת נישואים. לא משעמם אצלנו. טוב, אז מה למדנו עד עכשיו? למדנו מה ההגדרה של ידועים בציבור, למדנו מה תנאי הסף שצריך להגיע בשביל להיות מוכרת בידועה בציבור. אחרי שלמדנו את תנאי הסף, ריסקנו אותם אחד לאחד, ואמרנו, החריגים אפשר לדון בהם כל מקרה לגופו. ההנחה שנכנסנו להגדרה של ידועים בציבור, והכירו בנו כידועים בציבור, למדנו מה הזכויות של הידועה בציבור על פי חוק הירושה, למדנו מה הזכויות שלה מקשר אישות לפי חזקת השיתוף, אמרנו שאם יש ידועים בציבור, פרוצדורה קובעת מהות, אמרנו שחשוב לייעץ איפה צריך להגיש את הבקשות לצו ירושה או צו קיום צוואה, ולא לצאת מנקודת הנחה שהסמכות היחידה היא לרשם לענייני ירושה. הסברתי קצת מה דין תורה ומה השונות שיכולה להיות אם ההליך מתחיל בבית הדין הרבני. דיברנו קצת על סיפורי אלף לילה ולילה שמעורבים בהם בתי דין רבניים, מאהבת ואישה חוקית. דיברנו על הסתלקות מעיזבון, דיברנו על מזונות מעיזבון,
ודיברנו על זכויות רבות נוספות שמגיעים לידועים בציבור, לא מכוח חוק הירושה, לא מכוח הקשר של חזקת השיתוף, אלא מהמוסד לביטוח לאומי, ומכל הזכויות מדיני העבודה, הפנסיות, פיצויי פיטורים, ימי שכר שלא נוצלו בבית הדין לעבודה, ואמרנו שזה יכול להיות מיליונים, ולא לזלזל בזה. אז מה אנחנו למדנו היום? מה הסיכום שלנו וההמלצות? חברים, קודם כל ייעוץ מקצועי כמו שצריך, כל מקרה לגופו. 2, ידועים בציבור, תעשו לעצמכם טובה, תעשו הסכם ממון, תערכו צבא, תתרחקו מבית הדין הרבני. בהיעדר שני המסמכים החשובים הללו, אתם גוררים את היורשים שלכם לסכסוכים של שנים, בבתי הדין לעבודה, בבתי המשפט למשפחה, במוסד לביטוח לאומי, וייתכן גם בבתי הדין הרבניים. תודה שהקשבתם, אני מקווה שלמדתם דבר אחד או שניים, אני לשירותכם, לכל דבר ועניין, שאלות אתם יכולים לשלוח, אם אתם רוצים את ההרצאה תקבלו, שיהיה לכם רק טוב, בריאות וביי ביי.